ואיתנו לקו חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' מטעם מפלגת האיחוד הלאומי תקומה בסיעת הבית היהודי. ערב טוב. ערב טוב, ידידיי היקרים. ערב טוב. חבר הכנסת סמוטריץ', אני כמעט כל יום קורא כתבה עליך בהארץ. אני אתן לך דוגמה של טור של דניאל בלטמן שאומר, ועידת הארץ לשלום ישראלי-פלסטיני נתנה לסמוטריץ' במה לפרוס את הגותו הרצחנית. עד כמה גדול הפרדוקס, דומה הדבר להזמנה שתשלח ליוזף גבלס לכנס שנושאו מלחמה באנטישמיות. או כניסתם של תומכי טרנספר וג'נוסייד על אידיאולוג הליברלי. זאת אומרת, מאשימים אותך ברצח עם, בג'נוסייד, בתיאור אתני. מה רוצים לך בעיתון הזה? יש לצערי הרב בחוגי הארץ אנשים שאצלם מושגים כמו ציונות ואהבת הארץ וחתירה לניצחון ולהכרעה להכרעה של הסכסוך העקוב מדם שאנחנו מנהלים כאן כבר למעלה מ-100 שנות ציונות, יש מי שאצלם מושגים, אני חושב, כל כך בריאים ופשוטים וטריוויאליים כאלה מצלצלים או מעוררים אסוציאציות של נאצים וכולי. אני מתייחס לזה כמו מחלה, באמת לא מתייחס בצורה רצינית מדי. אני מתקדם וחותר ומשתדל בעזרת השם להצליח ולקדם את מה שאני מאמין לו בכנסת. אני חושב שאני מצליח קצת, ושוב בעזרת השם, זאת כנראה הסיבה שיש מי שחושש ממני. הרי אני מניח שאם הייתי איזשהו קוריוז אז לא היו מתייחסים אליי ולא היו משקיעים בי כל כך הרבה. והעובדה שכנראה, מה נאמר באותו חוג בית שעיתון הארץ מצטט כל הזמן? לא, תראה, אני הולך בעזרת השם בחודש הבא לצאת עם תוכנית מדינית גדולה שנקראת תוכנית ההכרעה, והתוכנית הזאת בגדול מדברת על זה שאחרי 100 שנה שאנחנו מנהלים סכסוך עקוב מדם, הגיע הזמן להכריע את הסכסוך הזה. ולהכריע אותו זה אומר שאחד הצדדים צריך לוותר על השאיפה לממש את הזהות הלאומית שלו כאן בארץ ישראל. נקודת המוצא שלי שיש כאן שתי שאיפות לאומיות סותרות. וזאת אגב, אני חושב, האשליה הגדולה של השמאל, שאפשר יהיה ליישב את שני השאיפות הללו ביחד באותה חלקת ארץ, באמצעות חלוקה גיאוגרפית מלאכותית כזאת או אחרת של השטח. ואני טוען שזה לא עובד, אגב, ואני טוען, המציאות, ההיסטוריה מלמדת, הרי אנחנו לכל אורך השנים היינו נכונים לפשרות. החל מתוכנית החלוקה שאנחנו הסכמנו לקבל אותה, המשך באוסלו ובקמפ דיוויד ועם אולמרט, אנחנו תמיד הסכמנו לבוא לפשרות ולחלק את הארץ, והצד השני, תמיד כשהגיע לרגע האמת, דחה אותם. והסיבה, אגב, היא סיבה פשוטה. כל זכות הקיום, כל ההגדרה, כל הזהות הלאומית הפלסטינית מושתתת על שלילת הלגיטימציה והזהות של הציונות. הרי מה הפך את הפלסטינים לעם? העובדה שהם נכנסו לקיומה של מדינת ישראל. נכון, ולכן הם לא יכולים לעשות איתנו שלום. וכיוון שכך, זה אומר שאחד הצדדים צריך לוותר. אנחנו כמובן לא מתכוונים... רק שתדע שההיסטוריה מלמדת אותנו ששני עמים לא יכולים לחיות בארץ אחת, ראה יוגוסלביה, ראה רואנדה, ראה עוד מדינות, צ'כוסלובקיה. אז תראה עוד פעם, מה זה לא יכולים לחיות? אני לא טוען ש... אני טוען ששתי שאיפות לאומיות לא יכולות לדור בכפיפה אחת, כל עוד הן סותרות. בסדר, אגב, זה ההבדל הגדול. המלחמות שהיו לנו עם ירדן ועם מצרים, ירדן ומצרים הם מדינות שהיו, כן, היו להם מלחמות איתנו, אבל המלחמות הם לא נגעו לעצם זכות הקיום או הגדרת הזהות הלאומית שלהם. ירדן הייתה מדינה, מצרים הייתה מדינה. היה להם גם קונפליקט עם מדינת ישראל, אפשר היה ליישב אותו בהסכם שלום. אבל ברגע שכל זכות הקיום שלך, הרי לא היה דבר כזה עם פלסטיני. פלסטיני הייתה שמה של ביסת הארץ. נכון, זה ויכוח ישר. דפתא שלי שכונה לברכה הייתה פלסטינית. יש את תעודת זהות שלה עד היום, שהייתה את תעודת זהות פלסטינית, היו כאן יהודים, היו כאן ערבים. וכל מה, בדיוק, גם גולדה וגם בן גוריון הבינו מצוין שכל מה שאיחד את הערבים בארץ ישראל לכדי תנועה לאומית, זה המאבק וההתנגדות לשלילת הקיום שלנו. לכן זה או אנחנו או הם. מר סמוטריץ', ערב טוב. ערב מצוין. אני גם ינק את ההגות המדינית שלי מהתורה, ככה שבזה אנחנו, יש לנו קווים מקבילים, רק שבניגוד... סליחה, אני עושה אותך באמצע. בבקשה. התוכנית שאני הולך לפרסם לחלוטין לא מניפסט דתי או אמוני, אני נותן פה ניתוח. זה אגב, זה יכול להיות שזה הבעיה שלך, ואני תכף אומר לך למה. אתה רוצה לומר שאתה לא מזהה בסכסוך הישראלי-פלסטיני שורש עמוק יותר של סכסוך בין היהדות והאסלאם? אתה לא רואה פה סכסוך ששורשיו נעוצים עוד מקדמת דנן בתורה שקיבלנו? אתה לא מזהה פה את ישמעאל בסכסוך?
אתה רק רואה איזה שהוא עם פלסטיני בלי שורשים שקושרים אותו לתורה? אבל אין סתירה במה שאתה אמרת, למה שאני אומר. יש סתירה עצומה, כי אם... אני אגיד לך איפה הסתירה, אבל סליחה, בבקשה, רשות דיבור שלך. לא, אני רק רוצה רגע להזכיר. הסברתי קודם שההגדרה, כן, המגדיר הכי בסיסי, הכי יסודי, במרכיב של הזהות הלאומית הפלסטינית, זה שלילת הקיום של מדינת ישראל כמדינתו של העם היהודי. למה? עכשיו תשאל את עצמך, למה? למה מוקמת תנועה לאומית שאין לה כמעט הגדרות חיוביות של מה היא, אלא כל ההגדרה שלה נשענת על שלילת האחר? למה מוקמת תנועה לאומית ערבית שעניינה לשלול את קיומה של מדינת ישראל? ברור שפה יש מניעים ושורשים אנטישמיים, שהם נגזרים, נגזרת של סכסוך דתי, תיאולוגי, בין היהדות ובין האסלאם. בסדר, אתה יכול ללכת כמה רחוק שאתה רוצה. אני שואל למה אתה לא הולך רחוק. למה אתה כאדם מאמין ושכל הזמן אומר בעזרת השם, למה אתה לא הולך לנבחי הסכסוך הזה ומוצא את המקורות שלו בתורה? אני אבל עוד פעם, אני ודאי הולך. רק שבסופו של דבר... אבל אתה הולך ואז אתה מדבר במושגים של פלסטינאים וכאלה שזה לא שם בכלל, זה לא בלבל של התורה. לא, לא, זה כן בלבל, זה עוד פעם, הקדוש ברוך הוא יתקל בהוראה ובראה על מה אין סתירה בין התורה לבין המציאות. להפך, תורה והמציאות בדרך כלל ילכו ביחד, נכון? דוד המלך אומר, עדות השם נאמנה מחכימה פקטית, התורה היא עדות, היא מבררת מציאות. בסדר, אז אין סתירה. כשאתה אומר לי, אני מזהה שורשים של משהו בתורה, אז הענפים שלו, אתה רואה אותם, והפירות, או את הבירושים... אבל אתה רק מתעסק בפירות, אתה לא מתעסק בשורשים. נכון, אני בפירוש לא רוצה לפרסם תוכנית שרק אדם מאמין, שמאמין בתורה, יתחבר אליה. אדם מאמין בוודאי יתחבר אליה, אבל אני רוצה לפרסם תוכנית שגם אדם לא מאמין תקל למציאות, יגיד וואלה, יש בפני כרגע שתי ברירות. ברירה אחת זה להמשיך ולנהל את הסכסוך העקוב, ולמה זה עוד... אז רגע, ואם נעסוק... לא, ולעשייה זה להכריע אותו, ולהביא שלום ודו-קיום. אז בוא נשים את התוכנית, אתה אומר לי, תשמע, אני עכשיו מפרסם איזושהי תוכנית שהיא נועדה לאוזניים, מה שנקרא, שלא נוגעות בשורש הדברים. לא, אבל יש לזאת ועוד, את נקרא את התוכנית, תתפרסם בעזרת השם עוד לפני ראש השנה, אתה תקרא אותה, יש בה גם מזה וגם מזה. כל מה שאני אומר זה שבסופו של דבר התוכנית שלי מתכתבת עם ניתוח פשוט, אסטרטגי, גיאופוליטי של המציאות, ואני מזהה בתוך הניתוח הזה את זה שאין שום סיכוי בעולם להגיע לשלום במובן הזה שמשמר שני קולקטיבים לאומיים עם שאיפות לאומיות סותרות, זה או אנחנו או הם, ומכיוון שכך אני אומר זה אנחנו, אני, תראה, אני... ניתוח את השאיפה, וכמובן התוכנית מפרדת איך עושים את זה, ולא פשוט אחרי כל כך הרבה שנים שאנחנו טיפחנו אצלם את האשליה ואת הפנטזיה שאפשר להקים מדינה פלסטינית, לא כל כך פשוט לעשות את זה בן רגע. בסדר, אז יש תוכנית שלמה של איך עושים את הדבר הזה, אני מאמין שזה אפשרי, אפשר להכריע את הסכסוך. אני חוזר רגע לשאלה הראשונה, זה מה שכל כך מקומם את אותם עיניים מוספחים בעיתון הארץ. אני, אז אני... האוזן שלהם לא מסוגלת לשמוע אמירה שהעם היהודי הולך לנצח, להכריע את הסכסוך הזה, ולא למשוך אותו עוד הרבה שנים קדימה. בוא נשים שנייה את סכסוכי עיתון הארץ בצד. בוא ננסה לדבר לרגע, תתנתק מהדיפנס מוד, אתה לא צריך להתגונן פה בשום דבר. בוא ננסה לדבר כרגע בשורש העניינים, בעומק של דברים, סתם במנת שאני אכיר אותך קצת יותר, אוקיי? בסדר? כאדם לאדם. ואני שוב פעם חוזר לתורה, כי עם הקור והשורש להכל, על זה אנחנו מסכימים? ואנחנו מסכימים שכאילו התורה גם בסופו של דבר יצרה איזשהו יצור שנקרא ישמעאל, שממנו נוצר האסלאם, שניתן לו איזשהו כוח, שניתן לו איזשהו יכולת להשפיע על הדברים. עד פה, תגיד לי כשאנחנו כבר בעולמות שונים. ועכשיו נדרש ממה שנקרא מבני יעקב לפתור את הסכסוך מול ישמעאל, לפתור את הסכסוך מול האסלאם, להגיע למצב שהוא... מצליחים לחיות בשלום, עזוב עכשיו טריטוריה ועזוב פלסטינאים ועזוב את הסיפורים האלה, בוא נדבר במימד של... אני מוכן עכשיו להיכנס לשיעור באמונה או במחשב... זה לא עניין של אמונה, זה עניין של... לא, אני בתוכנית המדינית שלי לא פותר את הבעיות עם האסלאם. האסלאם הוא חלקיק קטן. אז לכן אני אומר לך שכל ההתעסקות בנושא של ישראלים פלסטינאים, לפני שמתעסקים במהות, שזה יהדות מול אסלאם, זה עיסוק בתפל. זה לא שאתה... אוקיי, בסדר. אני חושב שזה שני דברים שהם לא סותרים אחד לשני. אפשר להתעסק גם ביהדות מול אסלאם. בסופו של דבר יבוא היום, יכירו כל השבט תבל, גילחת איך הכל ברד, כשבא כל לשון, תראה את הרמב״ם,
בפרק י' סוף הלכות מלכים, רמב"ם שבמשך הרבה מאוד שנים כמובן לא היה צונזר מדי הצנזורה, והיום במהדורות החדשות נמצא כבר בהשלמות. רמב"ם מדבר על תפקידה של הנצרות ושל האסלאם בדרך אל התיקון השלם של העולם, ובעזרת השם נגיע גם לשם. היום אנחנו במדינת ישראל מתמודדים עם אתגר ביטחוני קיומי. אתם שומעים אותי? כן, כן, לגמרי. היום אנחנו מתמודדים במדינת ישראל מול אתגר קיומי ביטחוני, וצריך להתמודד איתו. וכדי להתמודד איתו צריך קודם כל להישיר מבט למציאות, להישיר מבט למציאות ולהבין, ושוב, אפשר לקרוא לזה במונחים בשמות תנכיים או תורניים, אפשר לקרוא לזה בשפה... לא, אני באלם, תדע לך שאני מאוד מופתע. כי כשאני רואה אותך, אתה מצטער לי כאדם שבקי בתורה. אני לא טועה בזה, נכון? נקטענו במשפט האחרון, לא שמעתי את המשפט. אני אומר, אתה מצטער לי כאדם שבקי בתורה. אני מניח שאתה ציונות דתית ופרשות השבוע וכל הזמן לומד וזה, ואתה פתאום מנסה לנטרל את מה שנקרא אבות היסוד של התורה, ששמה את הקנאת אחים הזאת, ששמה את הסכסוך הזה בין ה... בוא תשמע רגע, זה או שאתה לא מבין או שאני פשוט לא מסביר את עצמי טוב. אני כמובן אקח אחריות על זה שאני לא מסביר את עצמי טוב. אני מנסה להסביר לך כבר 5 דקות שאין סתירה, בסדר? יש, אנחנו חיים בעולם שיש כמו מישורים שונים, ככה זה, והיהדות זה ודאי ככה, והמישורים האלה הם לא סופרים אחד לשני, זה המציאות, העולם מתנהל במישורים שונים, בסדר? וכל סוגיה, אתה יכול לנסח אותה במישור עיוני, תיאולוגי, ואתה יכול לנסח אותה במישור מעשי, שאנחנו חיים, נכון, בעולם, מעל עולם, מעל עולם, או עולם של משתתפלות של עולם, לא חשוב כרגע, שעולות תגן כרגע ברדיו, לשיעור שלם במחשב ישראל. אין שום סתירה בעולם, בסדר? ושני מישורים, יש את המישור התיאולוגי האמוני, יש את המישור המעשי, הם כמובן משפיעים ומושפעים ויונקים האחד מן השני, אבל אין שום מניעה, להפך, אני אומר את זה כאדם דתי, כאדם מאמין, שלא חושב שהתורה נשארת רק בבית המדרש ונעלים עליה רק ויכוחים עקרוניים, תיאורטיים, תיאולוגיים, אלא היא תורת חיים. אז אני מהתורה יורד אל המציאות, יורד אל החיים, אני קורא את המציאות, אני מחפש את תפילות האצבע של ריבונו של עולם במציאות, אני מבין, בסדר? בגלל כל העומק, בסדר? אני קודם אמרתי לך שההוכחה, הבאתי הוכחה מההיסטוריה של העשורים האחרונים, שאין סיכוי בעולם ליישב את השאיפות הללו ביחד. אתה עכשיו מוסיף פה עומק, אומר, רגע, זה שאי אפשר ליישב את השאיפות, זה כי השאיפות סותרות מראשי גביב הזן. לא, אגב, זה לא, אגב, רק, אם אנחנו, בסדר, אם אנחנו דנים בעומק, וסליחה שאנחנו זה, התארח פה דוקטור גודמן לפני שבוע, שבועיים, ובדיוק דיברנו על הנושא הזה, ועלתה השערה שלמעשה יש, בעיקר אגב, בציונות הדתית, פרשנות היום של תגובת הפלסטינאים הישמעאלים, כדוגמת מה שעשו שמעון ולוי בתקופתו. זאת אומרת, הם התייחסו לכל דבר שאתה יודע שקורה, ונבלה נעשתה בישראל, ויוצאים, והם צריכים להכריע, כמו שאתה מרבה להשתמש במושג הזה, במקום ללמוד מהדרך שבה יעקב יצא לכיוון עשיו בענווה, בשקט, חיפש את הלב שלו. ופה הקונפליקט, כאילו, פה הכניס... נו, מה, אתה באמת רוצה עכשיו שיעור תורה? אתה רוצה שנבין כמה מערי חז"ל, על איזה מחירים עם ישראל משלם עד היום בגלל ההשתחוויה הזאת, ההשתחוויה הזאת של יעקב לעשיו. אני, בוא, לא אמרו לי מראש, אני בא עכשיו לרעיון רדיו, בוויכוח, אתה רוצה... פילוסופי. כן, לא תצא ממני בעניין הזה, נו. היה, תראה כמה מחלוקות יש בחז"ל על איך להתייחס למעשה הזה של שמעון ולוי, האם הוא חיובי, האם הוא שלמי. קצת יותר מורכב בצורה פשטנית. שם שורש העניינים, שם שורש העניינים. שורש העניינים, וזה, אנחנו היום נמצאים בארץ ישראל, בתהליך גדול של גאולה, ויש מי שמנסה לעכב את התהליך הזה, ואותו צריך להכריע, גם זה פשוט, אני אגב לא מדבר על מחר צבאית, זה מאוד התוכנית שלי. בוא תן להחזיר אותם לכדור הארץ. בבקשה, איתמר, לכדור הארץ, המדומיין. כן. לא ברור לי כל כך לאן. לא, אני מדבר על תוכנית ההכרעה שלך, אתה בטח... אבל זה משהו שדיברת עליו בעבר, שלפלסטינים יש 3 אופציות, או להישאר נאמנים. אבל שתי אופציות שאין 3. נקודת המוצא היא קודם כל... הכרעה. אנחנו כאן, וזה שלנו, נקודה, זאת הכרעה תודעתית, ועושים אותה במעשים. אוקיי, קיבלתי. ואז עכשיו תראה, מול מציאות מוחלטת, העולם מתחלק לשניים. בסדר, הטבע האנושי מייצר שתי תגובות אנושיות טבעיות. יש מי שמבין שזאת הסיעות, בסדר, ואז אחת משתיים, או שהוא אומר וואלה, כתוב לי ואני נשאר פה תחת השלטון של המדינה היהודית,
או שהוא אומר, וואלה, כיוונתי, לא מתאים לי, אני הולך לחפש את מזלי, עושה רילוקיישן, למדינה אחרת בעולם. אופציה ראשונה, כל הערבים עכשיו 2.5 מיליון, יאללה, סבבה, זורמים איתך. או אזרחים נאמנים, אני יכול להצביע בכנסת? לא, לא, אסור, לא, אופציה, תראה את התוכנית, בתוכנית אני מתייחס לזה, דיפרק שלם על הרכים הדמוקרטי, איזה זכויות יש, איזה זכויות אין, איך מאגנים את זה, אני מדבר על הסדר שהוא בנוי מכמה שלבים, אין אף מדינה שצריכה להתאבד. אין לי שום, אין שום ערך או יתרון דמוקרטי שמחייב אותי לאפשר לאויב שלי לעשות את מה שהוא לא הצליח לעשות דרך הטרור, דרך הדמוקרטיה. בסדר? דמוקרטיה. להשמיד אותי כמדינה יהודית, כן, דרך הדמוקרטיה או דמוגרפיה. אז לכן, ודאי שאני לא חייב לתת זכות הצבעה בשלב הראשון. אני אגב כן נותן זכות הצבעה למנהלות מוניציפליות. זאת אומרת, כן יוכלו להצביע. אנחנו נהיה כמו קטר, 300,000 אזרחים ועוד 600,000 נתינים. לא הבנתי. בקטר יש 300,000 אזרחים בעלי זכויות למיניהם, והשאר על השאר זה... לא, אבל כאן יש היום, לא יודע, יש פה היום 8 מיליון אזרחים במדינת ישראל. נכון. ותהיה קבוצה של ערבים, אלה שישארו כאן, שישארו לחיות איתנו בשלום, ויזנחו כמובן את האלימות ואת הטרור, יהיו להם המון המון, יהיה להם קצת זכויות פי אלף ממה שיש להם היום, או ממה שיהיה להם בשום צורה של הגביר, מדינה ערבית, כן. ותסתכל ימינה, כן, תסתכל 360 מעלות מסביב, אין אף מדינה בעולם, הערבים מסביבנו, שיש לערבים זכויות וחירויות, כמו שיהיו להם כל, חופש ביטוי וחופש תנועה וחופש דת וזכות לחיים ולחירות ולקניין, הכל יהיה להם, תהיה להם גם זכות הצבעה למערכות פרקטיות שינהלו להם חיים, מערכת מוניציפלית, לא תהיה להם זכות הצבעה ריבונית לכנסת. אגב, בעניין הזה אין שום הבדל ביני לבין נתניהו. הרי גם נתניהו בסוף ממשיך לשלוט בתפיסה שלו, כן, שהוא רוצה להקים מדינה פלסטינית, הוא הרי לא מתכונן לתת להם צבא ושליטה בגבולות, ולכן גם הוא שולט בגבולות הריבונות שלהם. המשמעות היא שגם בתוכנית של נתניהו הם לא באמת יוכלו להצביע לפרלמנט ריבוני. הם יצביעו למשהו פרקטי שמנהל להם את החיים, לא לפרלמנט ריבוני. לכן, אם תוכניתו של נתניהו צולחת את המכשול הדמוקרטי, אז גם התוכנית שלי צולחת אותו. שוב, עשיתי את זה לכן, זה ממש על קצה המזלג, במאמר שאני מפרסם בעזרת השם בירחון השילוח, בעיר ראש השנה, מאמר ארוך, יש פרק שלם שמתייחס לשאלה הדמוקרטית ולתקדימים בעולם וכו' וכו'. אני ישן עם זה טוב מאוד בלילה. זה עמדה שלך או של הבית היהודי בכללותו? לא, זאת עמדתי, זו תוכנית שאני מפרסם, ובעזרת השם בכ"א באלול תהיה ועידה של מפלגת האיחוד הלאומי, שאני כידוע משוייך אליה, ואני מאוד מקווה. כמה מנדטים אתם משיגים בבחירות הבאות? עם התוכנית שלך כמובן. אני לא יודע, אני לא נביא. מיום שחרב את המדבר נבנה נבואה לשוטים. אני יודע, אני חושב שלתוכנית הזאת יש פוטנציאל לתפוס חזק מאוד בחברה הישראלית. אני חושב שהחברה הישראלית בצדק מעשה באלימות, בטרור, ובדלגיטימציה, ולהמשיך ולהתבוסס ולדשדש בתוך המאבק הזה. אני חושב שהחברה הישראלית רוצה ובשלה להכריע אותו. אני חושב שהחברה הישראלית מבינה שהסיסמה האקסיומטית הזאת של שתי מדינות היא פיקציה, היא אשליה, היא פנטזיה שמעולם לא הייתה לה שום התכנות ריאלית. אני חושב שעל גבי הייאוש שוב, מהאשליה של שתי המדינות וגם המעיסה, כמו שאמרתי בצדק, מהריטואל הזה של עוד פעם טרור, עוד פעם טרור, עוד פעם טרור, החברה הישראלית בשאלה להכרעה, ולכן להערכתי תקבל. וואו, כמה פעמים אתה משתמש במילה הזאת? לא, זה המילה מנחה, כמו שאומרים בצדק. אני ממש ממש לא מסתיר אותך. אני חוזר... אתה לא מסתיר אותה? אני... לעניות דעתי יש דבר אחד שחוזר ונשנה מדבריך, שלי הוא קצת עושה ככה קשה בבטן, זה שיש המון המון סליל של גאווה יהודית בתוך הטון דיבור שלך, וגאווה זה הפתח לאסון לעם ישראל. אין יותר גרוע מגאווה. אתה עלית עליי בצורה נפלאה, יש לי גאווה לאומית וכבוד לאומי, אני אוהב את העם שלי, אני מאמין בו, אני יודע שהעם שלי הוא העם הצודק והמוסרי ביותר בעולם, אני יודע שהמפעל הציוני של שיבת עם ישראל לארצו אחרי 2000 שנות גלות, נדידות ורדיפות, שסופן בשואה איומה, זה המפעל הצודק והמוסרי ביותר שקרה בעולם במאות השנים האחרונות, בפרספקטיבה היסטורית ובינלאומית. ולכן אני יודע שאין דבר צודק ואין דבר מוסרי יותר מאשר לאפשר למפעל הזה להמשיך להתקיים, ואם יש שאיפה לאומית שסותרת אותו, אז היא פשוט תצטרך לסגת לפני המפעל הזה. כיוון שזה לא עכשיו, אם מישהו רוצה להתווכח איתי עובדתית, וזה השמאל, השמאל מפנטז שאפשר ליישב... גם הימין מתווכח איתך עובדתית, אתה יודע. לא, לא, ממש לא. עוד פעם, בוא, השאלה היא למי אתה קורא ימין, בסדר. אני באמת לא רואה היום הרבה מאוד ימין במדינת ישראל. כל מי שרוצה להקים מדינה פלסטינית מפנטז, ואתה יודע מה, אני אומר לך את האמת, גם נתניהו לדעתי יודע שאני צודק, וגם הוא יודע שיש סיכוי בעולם שתקום מדינה פלסטינית, והוא בסך הכל אומר שהוא תומך בזה כדי להמשיך להתגלגל, כדי להמשיך להתנהל,
מדינה פלסטינית לא תקום כי אנחנו לא רוצים, אלא כי הם לא רוצים. אני רק אומר שוב, כיוון שלהערכתי אין שום סיכוי בעולם ליישב את זה ביחד, לכן זה או אנחנו או הם, ובאו אנחנו או הם הזה, אז אם אתה, אם מבחינתך לומר שאני בוחר באנחנו בגאווה, אז יש לך בעיה? בעיני יש לך בעיה? כן. לא, גאווה זה טוב, אתה יודע, יש פסטיבל גאווה היום. לא, גאווה אישית זה דבר רע מאוד, אבל גאווה לאומית, כבוד לאומי, עמידה על עקרונות שלנו, הבנה שאנחנו הצד הצודק בסכסוך הזה, אני לא מהאום, אני לא מקבל את התפיסה שיש כאן איזה שני נרטיבים שווים בצדקתם וצריך להבדל ביניהם ולאפשר ממש לא אלה שצריך ללכת לעם ישראל. זאת האמת התורנית התנכית שלי, זאת האמת ההיסטורית, זאת האמת המוסרית אחרי 2000 שנה שטבחו בנו והרגו בנו. זאת האמת שלי, יש כאן צד שני שיש לו נרטיב שהוא שקרי מראשיתו והסופו, צד שכופר בזה שבכלל היה דבר כזה פעם עם יהודי בארץ ישראל, שכופר בזה שהיה בית מקדש, שכמובן אחר כך הוא מכיר גם את השואה. יש כאן עם שהוא כולו נרטיב של שקר מהתחלה ועד הסוף, וכאשר האמת והשקר נלחמים, אז אני בצד של האמת, אני רוצה שהאמת תנשח, אין בזה שום דבר פסול בעיניי, והדבר הטבעי ביותר, הבריא ביותר. אני חושב שעם, או מישהו ששייך לעם, שלא מסוגל להאמין בצדקת הדרך שלו, וכל הזמן, כשהוא מאמין בצדקת הדרך שלו, אז הוא מרגיש גאוותן, בעיניי זה תצליח. לא, אני מקווה שלא דיברת, זאת אומרת, אתה לא מכיר את דעתי בנושא הזה, אבל בסדר, אנחנו נשאיר את זה אולי לשיחה אחרת. אני לא מכיר לא אותך ולא דעתי, אלא רק את מה שאמרת עכשיו. נכון, אז זה לא אומר ש... אני כמובן מאמין בארץ ישראל ובעם ישראל, פשוט דרכנו שונות בהגעה לפתרון הבעיה, וגם הבנתנו את שורש הבעיה שונה לחלוטין. אני רואה פה בעיה, אתה יודע, שנובעת ממקורות התורה, ואתה פה רואה בעיה איזושהי מדומה. לא, אבל אתה עוד פעם מכניס לדברים שלא אמרתי בפה. אני גם, ברור גם לי שהשורש של הסכסוך, אמרתי, ודאי שיש לו שורש הרבה יותר עמוק ממה שאנחנו רואים כאן בחוץ, וזה... אני עוסק בו, אני עוסק בשורש העמוק, לא עוסק בכל מיני בבואות. אתה רוצה לעסוק כמו עשרות... תראה, בעשורים האחרונים אנחנו עוסקים הרי בבעיה ה... נקרא לזה הבבואתית הזאת, ההשתקפות הזאת של הבעיה התיאולוגית היא למעשה משהו שאתה רואה ישראלים פלסטינאים. אתה רוצה להתעסק במראה ולא בשורש? תתעסק, תעשה תוכניות. אני רוצה לעסוק בשורש. אני חושב שדרך המראה אני גם פותר את השורש, אבל עזוב רגע, נראה לי שזה ויכוח עקר. נכון. אני רוצה לומר רק שהעיסוק רק כן בתיאוריות ובשורשים זה פריבילגיה שיש לאנשי אקדמיה או להבדיל לבחורי ישיבה. אני איש מעשה, אני חבר כנסת, אני צריך בסוף לנהל מדינה, ולכן אני צריך תוכניות מעשיות. אתה יכול לשבת את עצמך לבגדל שיהיה אקדמי, ועד מחר בבוקר, או עד אני לא יודע כמה שנים שאתה רוצה לשבת על התיאוריות, בסוף אני צריך מהתיאוריות האלה לרדת לעולם המעשה ולנהל מדינה, ולכן אני כותב תוכנית מדינית שהיא פרקטית והיא מעשית, והיא תביא לשלום ולדו-קיום, ובעזרת השם תאפשר למדינת ישראל לשגשג, וכשמדינת ישראל תשגשג ותהיה אור לגויים, אז ממילא גם כל הדברים. אני מזמין אותך לעיין ביוזמת השלום היהודית. תקיש בגוגל, זו היוזמה מעניינת, אולי תמצא בעניין. אני מבטיח לעיין ולהנה... תזכור שתלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. נכון. ושיהיה לך המשך ערב נעים. ערב נעים, ערב טוב, בצלאל. שלום, שלום. להתראות.